שלום, קוראים לי דוקטור בועז בן דוד, ואני המנחה שלכם בקורס פסיכולוגיה קוגניטיבית. ברוכים הבאים לסמסטר ב'. היום נדבר על קשב. עכשיו, יכולתי להשתמש בכל המשחקי לשון, כמו הפנו את הקשב עליי, תהיו קשובים, מקשב, אבל אנחנו קצת גדולים מדי בשביל זה, אחרי סמסטר שלם. אז בואו נשאל את השאלה, מה זה קשב? לא באמת, מה זה קשב? תנסו רגע 5 שניות להתרכז ולחשוב מה זה קשב. לא כל כך פשוט. אז בואו נחזור רגע אחרונית בזמן אל ויליאם ג'יימס, מאבות וחלוצי הפסיכולוגיה בארצות הברית, ואני מדבר על פסיכולוגיה אמיתית, לא על פרויד, יונג וכל השטויות שלהם, פסיכולוגיה קוגניטיבית, אנחנו היינו ראשונים. הוא טבע את המונח הבא: Everyone knows what attention is, או בתרגום חופשי לעברית, כולם יודעים מהו קשב, לקיחת חזקה מוחשית במיינד של אחד ממה שנראה כרצף בו זמני של אובייקטים אפשריים או חוטי מחשבה. קשב מרמז התעלמות מדברים מסוימים בכדי להתמודד ביעילות עם אחרים. ההפך של קשב הוא מצב של בלבול, ערפול חושים ופיזור דעת. בפשטות, אתם שואלים אותי, ויליאם ג'יימס הגדול, האיש הראשון שלימד קורס בפסיכולוגיה בארצות הברית, מה זה קשב? נו, כולם יודעים מה זה קשב. קשב זה הדבר הזה של לבחור משהו ממשהו ו... ההפך מקשב זה להיות מבולבל. או במילים אחרות, גם ויליאם ג'יימס הגדול לא יודע בדיוק להגדיר קשב. 100 שנה קדימה, אנחנו עוברים אל פשלר, ופשלר אומר בצורה חדה וחלקה: No one knows what attention is, בתרגום חופשי, אף אחד לא יודע מה זה קשב. ויכול להיות שאין דבר כזה בכלל, ויכול להיות שיש. כלומר, הקשב הוא המפלצת מלוכנס. כולנו יודעים מה היא, או שמה אף אחד לא יודע מה היא, כולנו יודעים איפה לחפש אותה, ואולי לא נמצאת שם בכלל. זה אינטואיטיבי לכולנו לדבר על קשב. קשב נהייתה מילה מאוד פופולרית היום. אני קשוב, תהיה קשוב אליי, דעתי מוסחת, יש לי בעיות קשב, יש לי הפרעות קשב. אבל אם כולנו מדברים על אותו דבר, אנחנו בכלל מבינים מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים קשב? כי יש כל כך הרבה סוגי קשב. אפשר לדבר על קשב ממוקד, קשב מפוצל, קשב שהולך לפי אובייקט, קשב הולך לפי ספייס, קשב שאנחנו יכולים לשלוט עליו, קשב לא יכולים לשלוט עליו, קשב מטופ דאון, קשב מבוטום אפ. יש כל כך הרבה סוגים של קשב, אבל האם כולם הם מאותו הקשב? למה הקשב חשוב? אנחנו מופצצים בכמויות אדירות של מידע, אבל יכולת העיבוד שלנו היא מוגבלת. כיצד הקשב יעיל? הוא עוזר לנו לעשות חיפוש יעיל במידע, הוא עוזר לנו לסנן באופן נכון ואפקטיבי את המידע, והוא מושך אותנו כלפי החשוב, השונה, המיוחד. בכל זאת, אי אפשר בלי איזושהי הגדרה כללית של קשב. אז בשביל שנוכל לדבר אחד עם השני, נשתמש בהגדרה של נייסר. קשב לפי נייסר, הקצאה של משאבים ומנגנוני ניתוח לאזור או למימד מסוים של העולם התפיסתי. זה תהליך שדורש משאבים. המשאבים שלנו מוגבלים, ולכן אי אפשר להיות קשובים לכל מה שקורה מסביב. לעומתו, תהליך קדם קשבי הוא פעילות מנטלית המארגנת את השדה התפיסתי לפני שהקשב בא. בעוד שתהליך קשבי הוא תהליך שצורך משאבים, הוא יקר, תהליך קדם קשבי הוא באופן תיאורטי תהליך שאינו צורך משאבים. קיבלנו אותו חינם. מחקר הקשב הוא איפה? חקירה של מנגנון קוגניטיבי, קשב, שהוא בלתי ניתן למדידה ישירה, משתנה מתווך, על בדיקת השפעתו על התפיסה. זוכרים את השיעור הראשון שלנו? אני יכול לראות שהדבר הזה, אותו מונח קוגניטיבי, אני יכול לגרום לו לעלות או לרדת דרך איזשהו משהו חיצוני, שאני מתפעל אותו כנסיין למשל, ואני יכול לראות אחר כך כיצד הוא ישפיע עליך כנבדק בפעילות שלך. יש לנו גירוי חיצוני שניתן למדוד אותו,
תגובה שניתן למדוד אותה, ובאמצע יש משתנה מתווך, סמוי מהעין, שלא ניתן למדוד אותו באופן ישיר. וזה כל הכיף. בשיעור הראשון נדבר על 4 רשתות של קשב, ויש סיבות היסטוריות למה קוראים להם רשתות, ולמה 4 ששייכות לפוזנר הגדול מכולם, אבל לא ניכנס אליהם כרגע, אלא נתייחס אל זה כ4 רשתות של קשב, בשביל שיהיה לנו קונצנזוס שפה משותפת. קשב מתמשך, sustained attention, היכולת להקצות משאבים קשביים לאורך זמן, תוך שמירה על רמה קבועה של ביצוע. הכוונה היא כמו שוער כדורגל שצריך לעמוד כל הזמן בערנות וכוננות, כי בכל רגע יכול לבוא כדור, ולא יכול שפתאום תהיה לו ירידה או עלייה. כל הזמן צריך יותר עני. הכוונת קשב, orienting of attention, הפניית קשב למיקום מסוים בשדה, התנתקות הקשב והעברתו למיקום אחר בשדה. הפניית קשב למיקום מסוים בשדה, התנתקות הקשב והעברתו למיקום אחר בשדה. קשב סלקטיבי, selective attention, היכולת להתמקד בחלק מסוים מהסביבה, מהעולם השמיעתי, בממד מסוים, ולהתעלם מאחרים. לדוגמה, כשאתה מקשיב לשיחה ברעש, צריך להתמקד בדובר שאתה קשוב אליו, ולהוריד את כל רעש הדיבור של אנשים שמסביב. בקרת קשב, executive function, בקרת על, מפקחת על כל המערכות הקשביות האחרות. מערכת זו אחראית על היכולת לארגן, לתכנן ולבצע פעולות מורכבות, על היכולת להתמודד עם מצבי קונפליקט שבהם יש תחרות בין תגובות או בין גירויים, ועל הקצאת משאבים. לדוגמה, אתה נוהג ברכב סחור בעיר זרה שאינך מכיר, אתה כבר ממהר לפגישה, עומד בצומת, מולך שני רמזורים, שניהם אדומים. אחד מהם מתחלף לירוק. אתה קופץ לשים את הרגל על הגז, אבל זה לא הרמזור שלך. צריך לבלום את התנועה, לעשות לה אינהיביציה, ולהתמקד ברמזור האדום. אז מה היה לנו היום? התחלנו בלראות שגם החוקרים הגדולים ביותר, כבר 100 שנה, לא יודעים בדיוק מה זה קשב, גם כשהם חושבים שהם יודעים. לקחנו איזושהי הגדרת עבודה שכולנו יכולים לעבוד איתה, על מה זה קשב ומהו תהליך קדם קשבי. שאלנו איזה שאלות אפשר לשאול כשחוקרים קשב, ואז הגדרנו 4 רשתות של קשב. היה לנו קשב מתמשך, היה לנו הכוונת קשב, היה לנו קשב סלקטיבי, קשב בררני, והיה לנו מנגנון על, בקרת על של קשב. מבולבלים? מצוין. אני חוקר קשב משנת 2000, ועדיין אין תשובה טובה על קשב. מה שיש, יש שאלות חדשות, מעניינות ומרתקות, שעוזרות לנו כל פעם לחשוב עמוק יותר על מה קורה בקשב. להתראות בשיעור? אחרית דבר. הפרק הראשון של הסיפור צד הקרנש מאת לואיס קרול, או באנגלית, The Hunting of the Snark. בדיוק המקום לקרנש, קרא הבלן והנחית בזהירות את צוותו. אוחזים בקצה שערה מעל גובה גלי הגאות. בדיוק המקום לקרנש, שנית זאת אמרתי וזה מעודד. בדיוק המקום לקרנש, בשלישית, כל משפט כפול 3 הוא אמת. ולצערנו כך היום הוא מחקר הקשב. אם אמרתי 3 פעמים זה קשב, כולם מאמינים שזה קשב. כי אם אמרתי 3 פעמים, זה בטח אמת. אבל אני מחכה לדור שלכם, שתגדלו, תעשו דוקטורט ותחכימו, ותוכיחו לנו פעם אחת ולתמיד מה באמת קורה בקשב, ואם בכלל יש דבר כזה כמו קשב.